בכל ימות השנה, ובוודאי בימים בהם אומה שלמה עוקבת אחרי מצבו של ראש הממשלה אריאל שרון שלקה בדימום מוחי, יש התעניינות ציבורית רחבה במוח. הוא מדליק, הוא מעורר תקווה, אולי גם תמיר בטט, ואולי גם אפילו מפחיד מתוך אי הוודאות ואי הידיעה שיש לנו לגביו. על כך אנחנו מבקשים לשוחח עם דוקטור טל מיינדלר. ערב טוב לך. ערב טוב. מה את עושה בדיוק במרכז סורסקי? יש שם מעבדה שהייעוד שלה זה לחקור את תפקודי המוח, איך המוח עובד, בעזרת שיטות שמאפשרות לנו להסתכל על המוח היום, לעשות לו הדמיה, כמו שאנחנו אומרים, אימג'ינג, באמצעים שונים, אבל בעיקר האמצעי העיקרי שלנו זה מגנטיק רזוננס אימג'ינג, זה התעודה המגנטית, ה-MRI שאנחנו מכירים. אותו מכשיר שגם נותן לנו תמונה של מבנה המוח, מאפשר לנו לסמן את התפקוד של המוח, על ידי זה שעושים את התמונות בצורה קצת שונה. את דוקטור לרפואה פסיכיאטרית, שזה כמובן אי אפשר להיות פסיכיאטר בלי להיות רופא, נכון? נכון. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך למה את מתכוונת כשאת אומרת, אנחנו צופים במוח ולא נדרשים לשאול אדם מה הוא מרגיש או חושב, אלא לראות את השינויים בתפיסה ולראות את הרגישות המשתנה של המוח. כן. אז אנחנו היום בעצם... גברי איתנו בלשון בני אדם. אוקיי. תעצור אותי כשזה מפסיק להיות ככה. היום אנחנו יכולים לתת לאנשים לצפות בסרטים, בתמונות, ותוך כדי הצפייה הלכאורה טבעית שלהם, כמו בעולם, כשאנחנו הולכים וכל הזמן רואים דברים, ולדגום פעילות של המוח שלהם, בלי לפתוח את המוח ובלי לעשות פעולות פולשניות ולא נעימות, פשוט לדגום בעזרת MRI את הפעילות של המוח, את התגובה של המוח שלו. אנחנו יכולים במקביל לקבל ממנו איזושהי תגובה לא מילולית, אלא שהוא יסמן לנו באצבע, בלחיצת כפתור, מה הוא רואה או מה הוא חושב, ואחר כך להסתכל על האזורים השונים של המוח, אזורים שהם יותר אזורי תפיסה, אזורים שהם יותר אזורים רגשיים של רגש, שמאבדים רגש, ובמידה מסוימת גם להגיד מה הוא ראה. כלומר, אפשר גם ללכת אל המוח, אזורים שאנחנו כבר מבינים, נגיד אנחנו יודעים שיש במוח אזורים שרגישים יותר לעיבוד של פנים, לעומת עיבוד של דברים אחרים, חפצים בעולם או בתים. ואם הבן אדם נראה לו סרט, והוא יראה בסרט הזה בתים או פרצופים, אנחנו נוכל לדגום באזורים הספציפיים של המוח ולהגיד, עכשיו הוא ראה בית, עכשיו הוא ראה פרצוף. או עכשיו הוא חשב על פרצוף, אפילו אפשר גם לקבל פעילות באזורים האלה על ידי זה שמבקשים מאנשים לחשוב על פרצופים. יותר מזה, אנחנו יכולים לבקש מאנשים לחשוב על דברים רגשיים ועל דברים... תמיים, נגיד להעביר שורה של מספרים בראש שלהם, לעומת לחשוב על ההורים שלהם או על זיכרונות ילדות שלהם, נלך לאזור שמאבד רגשות, ואני צופה שנראה יותר פעילות באזור שמאבד רגשות, כשהוא חושב על ההורים שלו, על אירוע לא נעים שהיה לו בחיים. את יכולה לומר לי מהו הדבר הזה שכולם מדברים בו, רבים מדברים בו, קוגניטיב נוירוסיינס? קוגניטיב נוירוסיינס זה תחום יחסית חדש, שהתפתח מאוד עם ההופעה של השיטות שמאפשרות לנו לבדוק את המוח החושב. ונוירוסיינס זה מדעי המוח. מדעי המוח של המחשבה או של החשיבה הם המדעים של המוח שעוסקים ביכולת שלנו, היכולת היותר גבוהה שלנו כבני אדם, לחשוב, להרגיש, להבין. מה שקוגניטיב נוירוסיינס הביא לעולם של חקר המוח, זה את היכולת שלנו לבדוק בני אדם כשהם מתנהגים וחושבים ועושים את זה בו, תוך כדי כך שהם מתנהגים ועושים את זה. כי מה שהיה עד לפני התחום הזה, זה שבדקו בעלי חיים, שזה לא בני אדם, או בדקו מה קורה לבני אדם כשחסר להם משהו מהמוח. הקוגניטיב נוירוסיינס בעצם זה המחקר של ההתנהגות כשהבן אדם עדיין יכול ועושה את הפעולות האלה. את דיברת על אזורים במוח. זה עכשיו כאילו מאוד ידוע בציבור, מפני שדיברו על העונה השמאלית של אריאל שרון והעונה הימנית של אריאל שרון, אבל אתם בודקים אזורים במוח או אתם בודקים בעיקר את זרימת הדם במוח? גם וגם. השיטה של ה-functional MRI, של ההדמיה התפקודית בתעודה המגנטית, מסתכלת על פעילות המוח דרך
דברים שמתרחשים בכלי הדם. המידע שאנחנו מקבלים הוא מידע שקשור לפעילות של התאים, לא קשור לפעילות של כלי הדם, אבל מה שמביא לנו את המידע הזה למכשיר זה כלי הדם. כי כלי הדם מגיבים לפעולת התאים. ברגע שאזור במוח עובד, מגיע אליו יותר דם, והדם הזה מכיל את החומרים שהמוח צריך בשביל שהוא יוכל לעבוד. חמצן וסוכר וכו'. הדם, יש איזשהו ויסות של שליחת הדם לאזורים לפי הפעילות שלהם. אזור שעובד יותר, מקבל יותר דם. והדם הזה הוא קצת שונה מהדם שהיה שם רגע קודם, כי זה לא סתם שמגיע דם, מגיע דם עם חומרי מזון. ואת זה אנחנו יודעים לזהות, מה שקורה בדם ביחס למה שקורה בתאים. אז אי אפשר לומר, זה נכון שאם יש פגיעה של כלי דם באזור הזה, גם לא נקבל פעילות, לא ב-FMRI. כן. נצטרך ללכת לשיטות אחרות שבודקות את החשמל של התאים. ויש להניח שהתאים לא עובדים וגם החשמל ירד באותו אזור. יש לכידות מאוד גדולה בין זרימת הדם במוח לפעילות התאים. ועל זה אנחנו נשענים במחקר שלנו. האם את סבורה שבעצם ההסבר הוא כל כך מורכב, מסובך ומקצועי, שההתעניינות של הציבור היא התעניינות מציצנית במידה מסוימת, אבל בעצם רופאים, גם אם הם רוצים לומר את כל האמת, לא יכולים, כי הציבור לא יכול לעקוב אחריהם? לא, אני חושבת שלרופאים במקרה הספציפי אין תשובות. אין תשובות. וזה באמת מתסכל, אבל אולי זה טוב שרואים את זה, שזה לא מדע מדויק, זה אומנות גדולה. והדבר השני, הצד השני של השאלה שלך, זה הסקרנות של האנשים. אני חושבת, מכיוון שהמצב שנוצר, הוא נוגע בשאלת השאלות, שלמעשה גם בפילוסופיה של המדע, וזה הגוף ונפש. האם זה דבר אחד או שני דברים? האם הנפש יש לה קיום ללא הגוף? ואני חושבת שאנחנו רואים מול עינינו מין מצב כזה שבו הגוף הוא לא נענה לנפש באיזושהי צורה. אני לא יודעת אם זה לא מוכיח לנו שום דבר, כי אנחנו לא באמת יכולים למדוד את הדברים עדיין. לא בטוח שזו בעיה פתירה, וזו בעיה גדולה, ואנחנו עדיין מתחבטים בה. רק לפני שבוע היה יום עיון מאוד יפה באמת באוניברסיטת תל אביב, שפילוסופים ואנשי מדע ניסו לדון איפה, זה היה בעצם יום לזכרו של ישעיהו לייבוביץ', שעסק הרבה בשאלה הזו, והוא טען שאין לזה, אין לזה פתרון. מה זאת אומרת אין פתרון? שאדם לא, מוח האדם לא יכול לחקור את מוח האדם? משהו מהסוג הזה אפשר לומר, שבעצם אנחנו לעולם לא נוכל להבין את אותו חלק של המוח שלנו, שהוא המיינד, המודע או הנפש. ואת מקבלת את הדבר הזה, או שאת חושבת שאם התפתחות המדע יום אחד כן אפשר יהיה לבדוק? אם מכניסים בתוך ההגדרה הזו את החוויה הסובייקטיבית שלנו, החוויה האישית שלנו, שזה בהחלט משהו כזה, זה משהו שרק אני יכולה לתאר אותו, את זה אנחנו כן נוכל למדוד, את זה אנחנו כן נוכל להבין יותר ולהבין את הקשר של החוויה הזו למוח, למה שקורה במוח, אבל אנחנו... שזה מביא אותנו לספרות פילוסופיות דתיות, יש מאין, יצירת היקום, נכון, מקדם. אני מעדיפה לא ללכת לספרות דתיות, אני חושבת שאנחנו לא מיצינו את מה שאנחנו יכולים להבין בכלים רציונליים, חשיבתיים, מדעיים, אבל יש נטייה, מכיוון שאין תשובה, זה ללכת ולחפש את התשובות במקומות שהם לא חומריים. מעניין לך בחיים. מאוד מעניין. תודה רבה לך. תודה לך.